בסדר, אנחנו יפים ביחד? כן. להתלבש שם מאוד חגיגי, מה זה חליפה חדשה? חגיגי? חגיגי, לכבוד היום הולדת? לא. חליפה מלפני 10 שנים. היא נראית כמו... כמוך, כמו חדש. לא, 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 יש חליפה. לא, בדיוק אני אגיד לך כמה שנים זה. מתי היום הולדת שלך? באיזה תאריך? כבר היה? לא. לא. מתי? באיזה תאריך? ב-27. ב-27. עוד יומיים. כמה תהיה? 91. כן. 91. תפו, תפו, תפו. בסדר. מה הייתי לבוא ארצה? הודיע לך? לא, לא, שירה בקשר איתה. יפה. כן, הוא כותב לי מדי פעם, הוא כתב לי שבוע שעבר. יופי. אז איך אתה מרגיש? אני אתפרד, זה מה שאני... איך זה להרגיש בין 91? מה? כמו שולי ההפך. טוב, אתה נולדת, אני חושב, ביום 1920, שטרומפלדור, בשנה של טרומפלדור, נכון? שטרומפלדור נרצח. מה? אתה נולדת באירוע של תל חי. נכון. כן? אז כמה שנים אתה עכשיו בארץ? כמה? 48. 148? יופי. כמה, 60? 60 שנה, כן. פלוס. כן. יופי, אז זה נחמד, מדברים איתך וחושבים שאתה עדיין בן 60. מה? מדברים איתך וחושבים שאתה עדיין בן 60. לא, לא, אל תקסים. בן 60. למה לא? מה אתה רוצה להגיד לנו כשאתה בן 91? היה משהו, אני לפני שנה, לא, זה היה בקיץ שעבר או לפני שנתיים, אני לא זוכר. הייתי, זה היה חם, זה היה בקיץ, והייתי במכנסיים קצרים, ונכנסתי, רציתי לקנות משהו לארוחת ערב. אוקיי. יש שם המסעדה הזאת הדתית, לא בפינה, השנייה. ליד, אוקיי. כן. עכשיו אני מזמין, במשרד חבילה, ואני רוצה לשלם. אז היא אומרת לי, לא, זה שולם. אוי? אה, אבל מה פתאום שולם? מי שילם? שולם? מה מסתבר? לא יודע, מסתבר, אני יודע, חשבו שאתה נווד. כן. מקבל סנדבות. כן. יפה. חשבתי שאתה רוצה לספר לי שביקשת יין ואמרו תביא תעודת זהות לראות בן כמה אתה. יופי. אבל טוב, אז אמרתי, זה לא עניין, אני לא רוצה את עצמי. שילמת? שילמת. אמרתי, תתרמי את זה. מישהו אחר. יופי. טוב. זה פעם ראשונה זאת קורה לי דבר כזה. מאחוריי היה מישהו, הוא שמע איזה גבר צעיר, כנראה שהוא שילם, אז הוא רמז לה שתכניסי גם את שלי. לא שמעתי. יפה. יופי, טוב, צריך לסגור. מה נעשה עם כל הצלמים האלה? עכשיו אנחנו חוגגים לאבא של אילן יום הולדת היום. וואו. כן. למה לא אמרתי, הייתי מביאה לו גם כן שרשרת. מותר לשאול באיזה גיל? וכמה אתה? 60 הוא אמר לנו לפני כמה אתה 60? בסדר גמור, יפה. 60 ועוד 60 ועוד אחד. לשנה הבאה. יפה. לשנה הבאה. מה זה הצפצוף הזה? גם עכשיו זה מתחיל להקליט. זה מצלמת וידאו? כן. זהו. אוקיי, אז לא מוכרחים להיות... אז גם אנחנו הבאנו לכם מתנות. קודם כל מזל טוב לסבא. אתם יודעים שיש לו יום הולדת? יאוי, אני לא יודעת. זה שלך. תודה רבה. חג שמח. חג שמח. אני אצא לך בריא לך, אני אמרתי. אימא לספרי, הטיפה זה בשביל לקלקל. טיפה בשביל קלט. אוקיי. היי, תודה רבה. אני מרגישה שלך. זה די נחמד. בסדר, בסדר. לא רע, בסדר. בסדר. לא, יפה לאן. תודה רבה. תודה. תודה.
איזה יופי. ממש תאומים אתם תהיו בצבעים. אה, יפה זאת. איזה משהו שיש לי. מזל טוב, לחיים, לחיים. לחיים. מה? כן, של וודקה. פריז. זה בפריז שכאילו היינו בא. בפריז שכאילו היינו. זה הסוג הזה שמרלו, וקבנט סוביניון, זה כולם אותו דבר. אני משתה כל יום. אני... כוסית אחת. כל יום כוס. בדרך כלל קברנט סוביניון, אבל גם מרלו אותו דבר. כן. זה כבר איזה, לפחות 15 שנה עבר לי יותר. יום יום. הפעם אני קניתי כבר סט. לא נחביב, היא עוד לא מצחיק. מי מנסה? טוב, לחיים. חיים. כוס שנייה, הגיע הזמן כוס שנייה. שנייה לחיים. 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 ארבע כוסות צריך, לא? תחייך. שאני תשאלי את סבא יעקב איך הוא מרגיש בין 91. סבא, איך אתה מרגיש שלא עוד מעט 91? מה חשבת? מה? איך המרגש להיות עוד מעט 91? עוד 3 ימים. זה אותו מרגש כמו להיות בן 16. אותו דבר? מה חבל? אוי ואבוי, ככה הרגעת בן 17? העיקר שמרגישים טוב, זה הכל. הכי חשוב. סיר, אתה שואל את סבא? תגיד, תשאל את סבא שספר לך סיפור סודי שלא סיפר עד היום. הסרטון הזה עם הכלב, המכני הזה, שעבא עשה. קיצרה בסים איזה סרט. אתה זוכר בן כמה אתה? 91? שלא תשכח. יפה! טוב, עכשיו נעשה פליי. יום אחד נסעתי באוטובוס. ככה מתחיל כל סיפור אמרתי. מזל טוב, סבא. מזל טוב. מזל טוב, תודה. הנרות כבר... נשיקה, מה עם נשיקה לסבא? תודה. סתיר, אתה מתבייש לשיקה סבא כבר? אני לא מתבייש. נו? נו, אני מחכה. אולי אני אצלם אותך ואתה תבוא להיות עצר. זה יותר מתאים לתמונה... איך אומרים? לא וידאו. שניפגיש רק בשמחות. כן, בדיוק. רק בשמחות.